Reckless Life מתוך האלבום Lies שיצא ב-1988. איך ככה? הריף עצמו הולך ככה. דבר ראשון, גאנז מכוונים חצי טון למטה. זאת אומרת, במקום E אתם מכוונים ל-E במול במיתר 6. מיתר 5 במקום A זה A במול. D יהיה מכוון ל-D במול. G יהיה מכוון ל-G במול. B יהיה מכוון ל-B במול או ADS. ומיתר 1 יהיה מכוון ל-E במול. זה הצלילים. מיתר 6, מיתר 5, מיתר 4, מיתר 3, מיתר 2 ומיתר 1. הריף של Reckless Life הולך ככה. על מיתר 5 עם אצבע ראשונה שריג 3, ואז אנחנו עושים פול. מה זה פול? אנחנו ממשיכים ללחוץ על מיתר עד שאנחנו פורטים אותו עם האצבע הזאת. אז מיתר 5 שריג 3, עושים פול למיתר פתוח, ואז עם אצבע שלישית על מיתר 6. ביחד זה הולך ככה. מיתר 6 שריג 5. ואז אנחנו עושים מיתר 6 שריג 3 עם אצבע ראשונה. עושים המר למיתר 6 שריג בחזרה שריג 5 ופורטים אותו עוד פעם. זה הולך ככה. אוקיי, זאת אומרת מיתר 5 עוד פעם אצבע ראשונה, פול, מיתר פתוח, ואז מיתר 6 שריג 5, אצבע שלישית, מיתר 6, אצבע ראשונה, שריג 3, המר לחזרה עם אצבע שלישית לשריג 5, מיתר 6, ופורטים אותו עוד פעם את מיתר 6. אוקיי, ואז מה שאנחנו עושים זה פאור קורד. פאור קורד זה הקורד שהצורה שלו. אנחנו מתחילים פאור קוד D, שזה מיתר 5, אצבע ראשונה שריג 5, ומיתר 4, אצבע שלישית, שריג 7. אנחנו פורטים שתי המיתרים ביחד. זה הצורה של פאור קוד, כל הזמן אותה צורה בדיוק. אז אנחנו עושים ואז יורדים עם אותה צורה בדיוק שתי שריגים אחורה. אצבע ראשונה מיתר 5 שריג 3, ואצבע שלישית מיתר 4 שריג 5. זאת אומרת, ואז מנגנים עוד פעם את הריף. והפעם אנחנו עושים את מיתר 4 שריג 5 עם אצבע ראשונה, ומיתר 3 שריג 7 עם אצבע שלישית. אפשר להוסיף את הזרת על מיתר 2 שריג 8. ואז עולים למיתר 5 אצבע ראשונה שריג 5, מיתר 4 אצבע שלישית שריג 7, ואפשר להוסיף את הזרת על מיתר 3 שריג 7. זה הולך ככה. זאת אומרת, פעם אחת אנחנו פותחים את הריף ל... פעם שנייה אנחנו פותרים את הריף ל... יחד עם הריף זה נשמע ככה. ואז חוזרים על אותו דבר עוד פעם.
והפעם, בפעם השנייה אנחנו עושים כאן, שזה פשוט מיתר 5 פתוח. ואז עוד פעם טריף. זהו, זה כל הפתיחה של רקלס לייף. נתראה ביולי.